עכשיו, תתחיל. פעם היה נסיך עם מלך שהם היו כל הזמן צריכים להביא כסף מהבנק ולהביא אוכל לילדים שלהם. כל הזמן. ואחרי זה הם ראו גנבים באו, אז הרב שלו אמר לא ללכת לשם, שם הגנבים. איפה זה שם? איפה היה? איפה היה כסף? איפה היה כסף? ביער, הם עשו את שם, אז הם גנבו קצת, אז הם ראו גנבו קצת, אז הם כעסו עליהם. אז מתי שהם אמרו מה אם באו מאבא שלו לקחת כולם ליער? אחר כך היה כבשים שהם לא ידעו מה לעשות. אז בדרכון רב טיפס עליו וקפל מהר עד שהגיע לגשר. הגשר זה למטוס. אז הוא פרק את המטוס. פירק את המטוס. פירק אותו לחתיכות. אז הדרכון הלך וקיבל מכה באוזן שלו. הוא כבר לא שומע. אז הוא קיבל מכה בפרצוף שלו. וקיבל באוזן מה שבא הרים שלו. וקיבל בפה שלו, שמו לו את האוזן על הבטן וגלגלו אותו לשמה. לנחל.